סייבר. מה עולה לכם בראש כשאומרים את המילה הזאת? השאלה האמיתית היא לא האם הארגון שלכם יעבור תקיפת סייבר, אלא מתי והאם תהיו מוכנים. כי אירוע סייבר יקרה, זה ודאי. השאלה היא רק מתי הוא יקרה. פריצות, השחטת אתרים, דרישות כופר, נזקים כלכליים, חשיפה של מידע רגיש, זה רק חלק מהדברים שארגונים עוברים היום. הידעתם שבכל 3 שניות מתחוללת תקיפת סייבר נגד המדינה? יכולים לכתוב דברים בשמך, לבקש כספים בשמך, ואתה בכלל לא יודע מזה. הנחת המוצא היום היא כי כולנו על הכוונת, אנשים פרטיים וגם ארגונים בכל הגדלים. האם תגובה מהירה ונכונה בעת מתקפת סייבר, או אפילו רק בעת חשד למתקפה, תאפשר חזרה מהירה יותר לשגרה וצמצום של היקפי הנזק הפוטנציאלי? גופי המודיעין, אחד מהאתגר שלהם זה שנתקלים בדבר הזה רק בתוצאה, ולא בשלב התכנון, ולכן לא יכולו לתפוס את זה בזמן. אז מה עושים במקרה של תקיפה? איך חברות יכולות להיערך לעניין? כמה להשקיע בזה? אחת הדוגמאות לפריצות אצל אנשים פרטיים היא באמצעות הסמארטפון. הטלפונים החכמים שלנו מהווים לעתים קרובות מטרה למעשה נוכלות מסוגים שונים, בהם כמובן גניבת מידע ודרישות כופר. רק בשנה האחרונה נרשמה בישראל מתקפת סייבר משמעותית בענף הפיננסים, כשהאקרים חדרו למערכות של אחת מחברות הביטוח הגדולות וגנבו פרטים על לקוחותיה. גם בבנקים רואים בסיכון הסייבר כגורם הסיכון מספר אחת המאיים על פעילותם. ישראל בהחלט מובילה בתחום, אבל רוב החברות בישראל לא מספיק מוכנות, לא עומדות בקצב ההתפתחות של עולם הסייבר ולא מעדכנות מספיק את מערך הסייבר שלהן, ולכן הן חשופות. יצאנו לבדוק את אחד התחומים המסקרנים ביותר בעולם, איך הפכה מדינת ישראל הקטנה למעצמת סייבר עולמית, ואיך הסייבר הפך לאחד המקצועות המבוקשים בקרב סטודנטים בישראל. עולם הסייבר בישראל קיבל את המינוף שלו בתחילת שנות ה-90, כמובן עם תגבור של העלייה מחבר העמים. כמובן שבישראל יש תמהיל מאוד מאוד מיוחד של אנשים, גם בעולם האקדמיה וגם מי שמסיים את שירותו הצבאי. הקו חשיבה שמתווים לנו כשאנחנו צעירים מאוד בגיל הצבא, עוזר לנו מאוד כדי לגבש אסטרטגיה בעולמות הסייבר בשלב מאוחר יותר. בלנדר היא חברת פינטק שהכניסה מושג חדש לתעשיית הפיננסים, הלוואות בין חברים. החברה מסתמכת על מידע בנקאי שהיא אוספת ממקורות שונים ועוזרת לקבל החלטות אונליין. בלנדר היא חברת פינטק בינלאומית. אנחנו עוסקים בתחום של אשראי צרכני, גם בישראל וגם באירופה. מעסיקים אותנו שני ורטיקלים עיקריים של איומים. מצד אחד, אנשים שבאים לקחת אשראי, ואז נשאלת השאלה האם זה באמת הבן אדם שאתה חושב שאתה עובד מולו. ומצד שני, צדי ג'. הצורה שבה אנחנו בוחרים להתגונן או למזער את הסיכונים בנושא, היא יחסית מגוונת, אם זה עבודה לפי התקינה הבינלאומית מהמחמירות בעולם, גם בהיבטים של פרטיות וגם בהיבטים של הבטחה, כדי להגן גם על העובד וגם על החברה וגם על הלקוח מכל הכיוונים. ישראל מובילה בעולם בתחום הסייבר. אחת החברות המוכרות בתחום היא חברת NSO. מדובר בחברה ישראלית אשר מפתחת טכנולוגיות הנמכרות לגופי ממשל וביטחון מדינתיים מורשים בעולם לאחר תהליך רגולציה מאוד קפדני. היום ככל שהטכנולוגיה יותר בשימוש וכולנו רוצים לשמור על הפרטיות שלנו וטוב שככה נושא, אז גם החברות עצמן שמספקות את התשתית וגם האפליקציות השונות, כולן הרבה יותר מוצפנות, הרבה יותר בטוחות. עם זאת, בתוך אותה אוכלוסייה נורמטיבית מסתובבים גם אנשים א-נורמטיביים שמגיעים אלינו, לילדים שלנו, למשפחות שלנו, ומשתמשים בתשתית הזאת בשביל לתאם את הפעילות שלהם. אם זה טרור, אם זה פדופיליה, אם זה סחר בבני אדם. ושם בעצם אנחנו נכנסים לתמונה. הסוד טמון באנשים שהם מומחי ידע אמיתיים בדומיין הזה של סייבר מודיעיני. כולנו זוכרים כמה מקרים מפורסמים של פריצה למחשבים של חברות גדולות ודרישות כופר שהעמידו את החברה במצב מביך ופגעו בצורה אנושה במעמד וביוקרה שלה. אחת השאלות הגדולות היא מה עושים כשקורה אירוע סייבר, מה הטעויות הנפוצות, איך לנהל את זה ומי צריך לנהל את זה. אתה לא יכול היום להתכונן להתקפה. לא יודע מתי היא תבוא, איך היא תבוא, על מה היא תבוא. צריך לנהל שגרות חיים בצל הסייבר. זה כבר לא כמו בעבר שסייבר היה תחום למומחים בלבד. לכל מנהל הייתי אומר, אתה חייב לדעת סייבר. אנחנו חייבים לדעת מה החוקים, לדעת כיצד אנחנו מתנהלים כאשר יש אירוע מסוים. אנחנו צריכים לדעת לזהות אותו מבעוד מועד. זה קורה בתקפה, הטעות הראשונה היא הניסיון לפתור את זה לבד. אתה לא יכול לפתור את זה לבד. הבעיה השנייה היא הניסיון לגמד את הבעיה. לומר, זה לא כזה נורא. לי זה לא קרה. ההכחשה הזו היא נורא ואיומה, כי אתה בעצם את שעת הזהב הראשונה לא מנצל. אם זה להחליף סיסמה, אם זה לפרמט את המערכת, אם זה לנתק את המערכת באותו שנייה מהאינטרנט או לא,
זה מאוד מאוד תלוי בדיוק על איזה אירוע סייבר אנחנו מדברים. אז יש את המגרש של הגדולים, ויש גם את האדם הפשוט, כמוני וכמותכם, עם המחשב בבית והמכשיר הסלולרי שמחזיקים במידע עצום עלינו ועל החיים האישיים שלנו. איך אנחנו יכולים להימנע? צריך להבין שמשבר סייבר קורה לכולם, וקורה יכול לקרות גם לך מחר. אנחנו לא צריכים לפחד מהטכנולוגיה, אנחנו צריכים ללכת איתה, להבין מה הסיכונים שקיימים כאשר אנחנו משתמשים עם כל אחד ואחד מהכלים, ובטח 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 לא להגיד לי זה לא יקרה וזה לא מעניין אותי. אז למדנו שתחום הסייבר הולך ומתעצם, וכל ארגון חייב להיות מוכן ליום שבו זה יקרה לו. אבל מה הולך להיות בעתיד? איך אנחנו הולכים להסתדר עם כל הטכנולוגיה שמקיפה ותמשיך להקיף אותנו? העתיד שתחום הסייבר הולך להיות מרתק. למעשה אנחנו כבר נמצאים בעתיד שתחום הסייבר. אנחנו רואים שילוב של מערכות AI ו-Machine Learning, שהם היום חלק אינטגרלי בלתי נפרד מהמערכות. אנחנו רואים שילוב של אוקוסטרציה ואוטומציה שמדמות טיפול של בני אדם במערכות באופן שוטף, ואנחנו רואים איחוד של המון פלטפורמות קטנות לפלטפורמה אחת מרכזית, שבה אנחנו יכולים ליישם הגנת סייבר מקצה לקצה בכל הארגון, לזהות כמעט בזמן אמת שמישהו מתקיף אותנו בווקטורים שונים, ליישם תגובה בזמן אמת, וכמובן אחר כך לבצע תחקור לעומק כדי להבין מי תקף אותנו, באיזה וקטור, איך אפשר להתגונן לקראת הפעם הבאה. אז איום הסייבר כאן כדי להישאר, וככל שהטכנולוגיה תתפתח, כך יהיו לו זרועות נוספות. מדובר בעולם מרתק, דינמי, שמשתנה מדי יום. מהתבוננות בתעשיית הסייבר ומשיחה עם מעסיקים, ניתן לראות שהביקוש לעובדים שידעו להכין את הארגון מפני תקיפות סייבר הוא קריטי לניהול תקין של ארגון היום. אז למה אתם מחכים?